בוקר טוב לחברת הכנסת מאי גולן מהליכוד, בוקר טוב, שלום. בוקר טוב, מפגש ראשון שלנו פה באולפן הזה, נעים להכיר. נכון, נעים להכיר, ויש לציין שאני מלאת הערכה לתוכנית שלך, למה שאתה מביא לשידור. תודה. ובכלל הכל הסופר סופר חשוב שאתה מביא לתקשורת שלנו. תודה רבה, ואת הוזמנים מעכשיו בכל שבוע, אני מפתיע. לא, אני אספר לך שאחד החטאים שלי זה שאני כמעט ולא עושה תוכניות בוקר. בוקר בשבילי זה לרוץ ממקום למקום, ויש באמת לא מעט תוכניות, אבל היה לי חשוב לבוא לפה, ועוד ביום ההולדת שלי היום. תודה רבה. ולהיות איתך כאן, כי אני מרגישה באמת מעומק הלב שהקול שלך הוא סופר חשוב בימים האלה. תודה, תודה, תודה רבה. בבקשה. אז פתחתי את השיחה שלי עם ברדוגו בשאלה, תגידי, זה המושב האחרון של הכנסת הזאת? איך את רואה את זה? חד משמעית זה המושב האחרון של הכנסת הזאת. חד משמעית? חד משמעית. באמת? חד משמעית, אין לכנסת הזו לאן ללכת. בוודאי שלא להמשיך דרכה, השאלה זה מתי. זו השאלה היחידה. כלומר, עוד חודש, פחות חודש, זה הולך להיגמר. עכשיו, זה לאו דווקא הולך להיגמר בגלל עריק כזה או אחר, כמו שמכנים את זה, אלא זה הולך להיגמר כי זה פשוט לא הולך לשום מקום. אז אפשר למשוך את זה, אתה יודע, בסוף הכנסת הזו לא באמת מתפקדת. הציבור באמת בחוץ, אתה יודע, שי לא מכיר את בפנוכו של עבודת הכנסת, את הבתוך של הבתוך, ואנשים לא יודעים שאין סדר יום אפילו. עוד עד לפני הפגרה, אתה יודע, כשאנחנו היינו בשלטון, אז יש סדר יום שבועי שאתה מקבל, אתה יודע שבוע מראש מה קורה, אתה יודע באותו יום מה קורה פה עד לרגע של פתיחת המליאה, ולפעמים גם אחרי אין להם סדר יום מכיוון שהם לא יודעים, ומה שנקרא כל ממזר או נורווגי, אולי חשוב להגיד, הוא מלך שם. כל אחד סוחט את השני, כל אחד רודפים אחריו עם איזה פנקס צ'קים כדי לתת לו משהו, כדי שהוא לא יפרק את הממשלה הזו. וזה נכון שיש לנו ראש ממשלה שמחר את הכל כדי להחזיק את הדבר הזה, שבאמת אני לא יודעת איך הוא מחזיק כל הבוקה ומבולקה הזו, אבל זה לא הולך לשום מקום. תגידי, אבל דה פקטו, עבודת הכנסת היא לחוקק חוקים. נכון. ועדות, זה נכון. גורם דרמטי בחיי היומיום שלנו ובדמוקרטיה, זה גורם משמעותי. מלחמות היהודים האלה והאירוע הפוליטי המדהים שאנחנו רואים מול העיניים, יאפשרו לכנסת לבצע את פעולתה הבסיסית שהיא, אני שואל, לחוקק חוקים ולייצר נוכחות פרלמנטרית בשיח הישראלי? זה בכלל יכול לקרות בתנאים האלה? השאלה בדיוק נכונה, כי אתה יודע, לפעמים טועים במהות חבר כנסת. חבר כנסת לא הגיע לא בשביל להתראיין, לא בשביל רק לנאום, לא בשביל לעשות פופוליזם. אתה יודע, אנשים באים אליי עם אין ספור בקשות, אני אומרת להם, חברים, חבר כנסת הוא מחוקק. לשם כך הוא נשלח, כדי לחוקק את המדיניות שעב. ובסופו של יום, הם לא יכולים לעשות את זה. הם לא יכולים היום להעביר שום חוק, הם לא יכולים אפילו לכנס את ועדות הכנסת, מכיוון שהם יודעים שיש לנו את הזכות לבוא ולנאום ולהתנגד, אפילו שאנחנו לא מצביעים. הם לא יכולים להביא שום חוק אפילו לקריאה ראשונה, מכיוון שאין להם רוב, זה 60-60. וגם אם יהיה להם עם כך או אחר, זה בסוף ייתקע בוועדות או לא יגיע לקריאה שלישית. וזה בדיוק העניין. הם התגאו כל כך, אתה יודע, שי, בזה שהם העבירו תקציב, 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 כאילו הם באמת הורידו ירח בצורה משולש. היי, יש שלושה רגעים היסטוריים בדברי ימי המקום הזה. אחד, הקמת המדינה, שניים, 67, שלוש, העברת התקציב של ממשלת בנט. זה הסדר הגודל של האירוע. ככה הם הציגו זאת. נכון, נכון. מאז הכרזת המדינה, וכמובן כיבוש ירושלים ושחרורה סוף סוף מידיים של הירדנים, ההישג השלישי בחשיבותו הוא התקציב הזה, וכולנו עמדנו פה המומים מהרגע ההיסטורי הזה. נכון, נכון. אגב, מה, אני אגיד בציניות ש... אין מה לומר. אולי זה הדבר היחידי הטוב שקרה בממשלה. לא, אבל זה... אני אגיד לך למה. אתה יודע, אנחנו מדינה שהתחילה לחוקק את עצמה לדת. אז אולי אם סוף סוף יש פעם אחת כנסת שלא מחוקקת, אז זה קצת פחות חוקים. לא, לא, אבל זה לא העניין. הביאו תקציב, ויש לנו, אמור להיות תקציב ממש עכשיו, מעבר לפינה, יש תקציב נוסף צריך... אז קודם כל, חשוב לציין רק משפט לגבי התקציב. היה לנו תקציב גם לפני כן, כל שאר הספינים והשקרים הם לא נכונים. המדינה הזאת פעלה, אנחנו לא ראינו שהיא לא עבדה, והתקציב הזה היה תקציב, אגב, שהיה רע למדינת ישראל, אבל אין לנו זמן לפתוח את זה עכשיו. ועוד כמה חודשים ספורים צריך לעבור עוד תקציב. אני לא רואה איך הם מעבירים את זה. אלא אם כן, כמובן, אתה יודע, יש להם את שותפים הטבעיים שלהם הערבים, ושם הם ישענו אולי על המשותפת. אבל, וזה אבל חשוב, ובהקשר למשותפת אני רוצה להגיד את זה. תראה, אנשים חושבים למשל שלי, זה קל לקרוא לבנט במילים שאני קוראת לו.
אני אומרת לו מילים לא פשוטות, אני אומרת שהוא נוחל, שהוא רמאי, שהוא גנב, שהוא שקרן. אנשים חושבים שזה קל לי. בסופו של יום זה לא קל לי לחנות כך את מי שמה לעשות, יש לו את התואר, הוא בעיניי לא מגיע לו התואר הזה, אבל יש לו את התואר ראש ממשלה. זה לא קל, אבל האמת חייבת להאמר, והאמת דיברתי. עכשיו, הכעס כלפי נפתלי בנט שי הוא גדול, מכיוון שחושבים שהוא איש ימין. כל הזמן אומרים, אבל הוא איש ימין, אבל הוא איש ימין. אני רוצה נורא להגיד לציבור משהו שבאמת לא אמרתי. אין מה לכעוס על בנט, על עניין הימין, הוא לא איש ימין. כל מעשיו וכל פעולותיו בחצי שנה האחרונה מצביעים על דבר אחד. נפתלי בנט קורץ לשמאל במקרה הטוב, אגב, לשמאל הקיצוני בסדר, במקרה הרע. רק תגיד. אגב, נכון, זה בסדר. בדיוק. מותר לעבור שמאלה, כמו אמת, שאני עברתי אמת. ימינה, מותר. נכון. רק תגיד בגלוי, נכון. אני בקבוצה אחרת. אפילו מרכז, הכל זה טוב. בסדר. הדבר היחיד שאפשר לכעוס על נפתלי בנט, זה על כך שהוא רימה את ציבור בוחריו, זה הכל. אבל אם אתה מחליף עמדות, זה קורה לפוליטיקה. אין שום בעיה, אין שום בעיה. אתה לא יכול להשתמש בקולות של אחרים. עכשיו, אנשים כל הזמן מתפלאים, שי, מתפלאים על עוד מעשה שלו, על עוד מכירת, עוד ערך, עוד מוסר, עוד דבר שהוא הבטיח, עוד שקר. אין מה להתפלא יותר. זה נפתלי בנט, הוא ימכור הכל, מהכל, כדי לשמור על הכיסא וכדי להחזיק את הממשלה הזו, כולל גם לשבת עם המשותפת בממשלה הזו, דבר שלא קרה בזה. אגב, בלי קשר לסיטואציה הפוליטית, בלי קשר למעשה המדהים, אחד המעשים הפוליטיים, התרגילים הפוליטיים המדהימים לרע, אני אומר, שנעשו אי פעם, בטח בישראל, של בנט, בנט עצמו מסתמן במבנה האישיות, ביכולות, בכישורים, האירוע הזה גדול עליו. בלי קשר עכשיו למעשה שהוא עשה ולפוליטיקה. הוא עצמו, כפרסונה, לדעתי, אין לו את היכולות, אין לו את המשאבים הנפשיים והרגשיים והאינטלקטואליים. אני רוצה לשאול אותך, אבל שאלה אחרת. מתחילות כבר, דיברתי עם ברדוגו על צחצוח החרבות, ליום שאולי אחרי נתניהו, נתניהו אתמול משגר הודעה, אין עסקת טיעון, אני לא הולך לשום מקום. אפשר לומר שהאירוע הזה של גורמים בליכוד שמנסים להחליף את נתניהו, לקרוא תיגר או להתכונן ליום שאחרי, מסתיים לעת עתה? אז אני אגיד לך, רשמי? אני רק רוצה במשפט על הדברים שאמרת על בנט והסיפור גדול עליו, משפט קצר. יושבת מולך מישהי שיש לה המון שעות נפתלי בנט. לפני שהייתי חברת כנסת, הייתי פעילה חברתית בדרום תל אביב, והיו לי המון שעות בנט, שהייתי בדרום תל אביב, שפגש קורבנות בדרום תל אביב, שפגש משפחות, וישבתי איתו שעות ארוכות, ויש לי המון מה להגיד על כך. אבל אני אגיד לך, במשפט ובאחריות, האיש לא קשיר, לא כשיר לנהל את מדינת ישראל. וזה במשפט. נאלץ להסכים. כן. ועכשיו, נאלץ להסכים. עכשיו, בהקשר למה שאמרת, תראה, יש לנו מנהיג אחד, לא יעזור, אני פוגשת, אתה יודע, אתמול הייתי בסופר בערב, ואנשים אומרים לי, תקשיבי, אולי נתניהו יזוז, אולי הוא כן יזוז, חלק אומרים לי, אל תתנו שהוא יזוז. אני רוצה להגיד דבר אחד. יש דבר כזה, מפלגה דמוקרטית במדינת ישראל, אחת כזאת, פחות או יותר, נקראת הליכוד. יושב ראש הליכוד נבחר באופן דמוקרטי על ידי יותר מ-100,000 מתפקדי הליכוד, והוא הנבחר בצורה אבסולוטית. אף אחד לא צריך להתמודד נגדו ברגע זה, מכיוון שהוא נבחר בצורה דמוקרטית וברוב גדול ומוחץ. אם יתמודדו, אהלן וסהלן, זו מפלגה דמוקרטית, מוזמנים לעשות את זה. בסופו של יום, הוא היו"ר הנבחר שלנו, אף אחד לא יכול לצחצח, לא חרבות ולא נעליים, הוא מקסימום יכול, אתה יודע, לדבר כל מיני דברי סרק. נתניהו הולך להמשיך להעניק את המפלגה הזאת בזמן קרוב, ברמה האישית, אין לי יכולת להתערב לנתניהו בהחלטות שלו, אבל ברמה האישית, אני חושבת שברמה המוסרית, באמת, הוא לא צריך לחתום על עסקת הטיעון הזו, לא בגלל נתניהו עצמו, אלא בגלל שהתיק של בנימין נתניהו הוא התיק של מחנה הימין כולו במדינת ישראל. ואם נתניהו יחתום, זה כאילו כולנו חתמנו על עסקת הטיעון הזו, מורידים את ראשינו ומקבלים את כנופיית שלטון החוק שמנהלת אותנו, שי, מנהלת אותנו ואת כל מה שחשוב, קריטי, מהותי, ערכי ומוסרי במדינה הזאת. בסופו של יום, החולה הרעה הזאת קובעת את כל מה שחשוב כאן. ואם כך יקרה, אין טעם לנו. הנה אני אומרת לך, אין טעם לנו, אין טעם לבחירות האלו, והדמוקרטיה הזו תתגלה כדיקטטורה של מיעוט בפייק דמוקרטיה גדולה מעלינו. אני מאוד מקווה שנתניהו ימשיך את המאבק הזה, ואנחנו נגבה אותו, כי בסופו של יום זה המאבק שיזכר לדורות כאן מסכים, במדינת ישראל, וירשם בספרי ההיסטוריה של מדינת ישראל. אני מסכים שהאירוע הזה אירוע היסטורי שיכריע ממש את משמע. אופייה הדמוקרטי של המדינה ואת הפנים שלה לשנים רבות. צפונה, ונתניהו הפך להיות סמל של האירוע הזה, אמת, ולהזיז אותו לא. עכשיו, הוא גם לשנות את,
האירוע הזה ואת המאבק הזה בכלל לרוקן אותו מהגורם הכי משמעותי. נכון, הרי רק תראה מה הם רוצים. מה אומר בנט וגדעון וכולם? רק תזיזו אותו, ליברמן, רק תזיזו. תתנו לאריאל בולשטיין להיות ראש ממשלה, תתנו לי אמיר אביבי, הכל בסדר. רק לא נתניהו, חבר'ה, זה לא רציני. זה שקוף עד כדי כן. מאי גולן מהליכוד, אני מאוד מקווה שנראה אותך פה באולפן הזה יותר פעמים. דיברת יפה ורהוט, כל הכבוד על זה. תודה רבה, יקירתי. תודה לך.